אבל ממלא מקום ראש הממשלה ושר המשפטים גדעון סער, אני מבקש להזמין אל הבמה את הדוקטור אביחי מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה. על מרדכי היהודי מספר הכתוב כי היה רצוי לרוב אחיו במדינת אסתר. מלך שם גם רצוי לכל אחיו, הקטנים וכגדולים, מבורך ומבורך. איש של כבוד הוא מלך שם גם, הוציא רוח, איש של הדר והדרו על סביבותיו, מנהיג, שופט דגול, אדם, זה האיש וזה סברו. מי שעבד במחיצתו יודע כל אלה. אשראי שנפל בחלקי להיות לידך מלך שם גם, וחברים היו וחברים לי אחי הבכור, דבר לא יגרע. אך אפשר אותך בבית המשפט, בשעות בוקר מוקדמות, בשעות ערב מאוחרות, במושב של שלושה בהתייעצויות אין קץ, ואני מסכים, ובלך בדרכי שלי, בחברותה, בשיחה של אוכלום, בבקשת עצה, בקבלת חום מלב. כמנצח היית, אל תזמור את אחי מאיר שמגר, נבל וחינור, טוב וחליל, למנצח למאיר מזמור הלמיה, כי אני חשתם, זה לא דברים שלי, זה הדברים של הלשון הציורית, הכל ייחודית, של כבוד השופט המנוח, מישאל מישה חשין ז"ל, בחודש יוני 1995, עם פרישתו של הנשיא שמגר מכס השיפוט. מכובדיי כולם, כבוד הנשיא החיות, הנשיאות בייניש ונאור, סגן ראש הממשלה, מתדייק, משר המשפטים גדעון סער, מכובדיי השופטים בעבר, בהווה, שופט המשפט העליון לשעבר, היועץ המשפטי לממשלה לשעבר, פרופסור יצחק זמיר, שבאופן בלתי מפתיע יש לו יסודות איתנים בערב הזה, ואני, כמו שאמרתי, לא מופתע, שופט עדן ארבל, וכמובן מיכל היקרה, ענת, רמי, דני, הנכדים, כל בני המשפחה היקרים, מכובדיי כולם. אני שמח ומלא תודה על הזכות לשאת דברים בכינוס חשוב זה, לכבודו של הנשיא מאיר שמגר. כן, כינוס ולא כנס, שכן כפי שלבטח יוכל להסביר לכולנו פרופסור אסא כשר שנמצא כאן איתנו ואחר כך נהנה ממנו, המילה כנס יוחדה בראשית ימיה של המדינה לכינוסיה של הרשות המחוקקת שלנו, הכנסת. ולכן זה כינוס. הנשיא שמגר, ראיתי שאני אמרתי את זה כבר עם הרבה הצער באותו רגע נורא ש... נודע לנו על לכתו, הוא איש של חזון. את מורשתו אנו מכירים ומוכירים, ואני בטוח שאפשר לומר בשביל כל הקהל הנכבד שיושב כאן, שכולנו שואפים לפעול לאורה לעצמנו, ולתת לו ביטוי בעבודתנו, כל אחד בתחומו, גם כיום. אבל הוא לא היה רק איש של חזון. בדברי הימים נאמר, ודברי דוד המלך הראשונים והאחרונים, גם כתובים על דברי שמואל הרואה, ועל דברי נתן הנביא, ועל דברי גד החוזה. אז יש רואה, יש נביא ויש חוזה. ויש מי שאומר שרואה הוא מעין מגלה עתידות, זה אחד שניחן ביכולת לראות אירועים חד פעמים בעתיד, ובהתאם לכך הוא מסיע את עצתו. ונביא זה כמובן מי שמביא את דבר השם לפני העם, אבל החוזה הוא זה שניחן ביכולת לחזות, ולגבש תובנות עמוקות ביחס לעתיד בטווח הארוך. ולכן מאיר שמגר היה לא רק איש חזון, אלא היה חוזה. חוזה במובן שמזכיר אדם אחר, אז הזכיר השר ז'בוטינסקי, אבל יש עוד אדם אחד שעמד, גם הוא עמד על מרפסת, גם ז'בוטינסקי, אבל היה עוד אחד שעמד על מרפסת, כולנו יודעים מזה, והיה פשוט משקיף לרוחה אל המציאות. הוא היה מבין איפה אנחנו עומדים עכשיו, איפה נעמוד בצורה בהירה, איפה נעמוד בעוד 10 ו-20 ו-30 ו-40 שנה קדימה, ובהתאם לכך היה מגבש את דרך הפעולה שלו. והדבר קיבל אצל מאיר שמגר ביטוי בניתוחים העמוקים שנאמרו אומנם מתוך קימוץ במילים, אבל תמיד תמיד בצורה מדויקת, בהירה וישירה. כך היה, אני לא אזכיר את כל הדוגמאות כמובן, אבל כך היה בתפקידו כתצ"ר, קרוב ללבי כמובן, שהוא הבין את המשמעויות שתהיה למערכה שתפרוץ במלחמת ששת הימים, והוא הכין כלים משפטיים מעולים
בדמות אותם ארגזי פעולה מפורסמים, שכל מי שגדל בפרקליטות הצבאית מכיר אותם, וארגזי הפעולה האלה הונחו, אם היא שמעת הכל, בידיים של קציני הפרקליטות הצבאית, ואיתם יצאו לשטח, והם כללו מתוך ראיית עומק את כל אותם קבצים ומסמכים שהיוו ועודם מהווים. התשתית המשפטית הסדורה מגובשת לדמות עם השאלות הבוערות שהתעוררו עם שוך הקרבות. וכמו אז, לפני למעלה מיובל שנים, כך גם בדורנו, הטיב הנשיא שמגר להשאיר בידינו כלים מתאימים שיסייעו לנו בהתמודדות היומיומית עם האתגרים בזמננו. אז הכינוס היום עוסק בהרחבה בנושא שהיה קרוב מאוד לליבו של הנשיא שמגר, כללי האתיקה של נבחרי ציבור. והנשיא שמגר, החוזה, זיהה בעבר את חשיבותו הרבה של הנושא הזה, הודק לאותה יכולת מופלאה שהייתה לו לחזות ולצפות כלפי העתיד. ודומני כי היום כולנו מבינים עד כמה הוא צדק. הנשיא שמגר עסק בנושא הבטחת אמות המידה של אלה שנהנים מאמון הציבור לכל אורך פועלו המקצועי. גם את מאמרו האחרון הוא הקדיש לנושא, תוך שהתמקד הפעם בעניין של כללי אתיקה של בורר. הנשיא שמגר הלך לעולמו חודשים בודדים לפני ראשיתו של משבר התפרצות נגיף הקורונה, ומאז חניכיו בייעוץ המשפטי לממשלה עמלים ללא כימים גם עד היום ולא כמליצה. כל עובדי מערך הייעוץ המשפטי לממשלה ומשרד המשפטים ומשרדי הממשלה האחרים עובדים יום ולילה כדי לסייע במערכה שגבתה לצערנו חיים של אלפים. והיכולת הזאת לגבש מענים משפטיים מיידיים בהתאם להנחיות של גורמי המדיניות ושל יישום המגבלות שתאפשרנו את ההתמודדות עם המשבר, הצריכה ועודנה מצריכה כישורי משפטנות מרומים מצד כל מי ששותף לעשייה. לא מעט מן הידע שהצטבר מבוסס על ניסיון העבר, הניסיון הזה נלקח מתוך הנחיות ונהלי עבודה שונים, אותם גיבש לא אחר מאשר הנשיא שמגר, בית ששימש כיועץ משפטי לממשלה, ומתוך פסיקותיו כשופט ונשיא של בית המשפט העליון. כחלק מהצורך להתמודד גם שאלות הנוגעות לזכויות הפרט וכתיבתו ופסיקותיו של הנשיא שמגר בהקשרים אלה, שמוכרות לכולנו, אנחנו מצאנו את עצמנו עוסקים גם בעניינים האלה, לא התייחס למחוקק במפורש, ושהיו מעבר לשיח של זכויות אדם והביטחון המשפטי, גם בהחלט בעולמות של מטריה של כללי אתיקה. זאת למשל ביחס לאפשרות לעשות שימוש במידע המצטבר מתוך ניסיונה של מערכת הרפואית בטיפול במגפה לצורכי מחקר, סדרי קדימויות במתן טיפול רפואי, מתן אפשרות לפלוני לצאת מהארץ בתקופת הסגר לצרכים אישיים דחופים, תוך העדפתו בהכרח על רעיון. ההצדקה, מעבר לזו המקצועית, להשתמש בתכשיר שאין לו התוויה רפואית, או תכשיר רפואי שלא קיבל את כלל האישורים הדרושים, והחלת הסטנדרט הנדרש לנבחרי ציבור בכל הקשור לצורך לקיים את הנחיות מערכת הבריאות, גם כשאלו לא הובנו בדין מחייב. ומתוך התפיסה השמגרית האמורה, לפיה במישור הדוקטרינרי, הפקדת כוח ציבורי בידי קבוצה מסוימת, מהווה בסיס להרחבת החובות החלות עליהן, אני מבקש לומר את הדברים הבאים. אני סבור כי על היועץ המשפטי לממשלה לעשות כל שניתן כדי להגשים את מדיניות הדרג הנבחר ומקבלי ההחלטות. הפקדת הכוח השלטוני בידי נבחרי הציבור מחייב אותן ליועצים משפטיים לאפשר לנבחרי הציבור להפעיל את סמכויותיהם בצורה מלאה. אבל בתוך כך, ובלי לגרוע מאומה מהחובה האמורה שלנו לאפשר לנבחרי הציבור מתחם פעולה רחב ככל האפשר, צריך לזכור כי בד בבד הפקדת אותו כוח ציבורי בידי נבחרי הציבור, קמה עליהם החובה לקיים את עקרון הנאמנות הציבורית. העיקרון הזה, לפיו על משרתי הציבור, הדרג הנבחר והדרג המקצועי, להפעיל את הכוח השלטוני בצורה אמונה וישרה, ואך ורק לטובת הציבור. פרופסור יצחק זמיר חידד זאת באומרו, אני מצטט, איש ציבור שואב את מעמדו, תפקידו וסמכויותיו מעצם היותו נאמן ציבור. משמע, אלה אינם קניינו, ולא הוקנו לו לטובתו. אלה הופקדו בידיו כנאמן כדי שישתמש בהם, כפי שמקובל לגבי כל נאמן, לטובת הנהנה. הנהנה הוא הציבור, ומכאן שיש הציבור רשאי, יותר נכון, נכון יותר לומר, חייב, להשתמש במשרתו רק כדי לשרת את הציבור. סוף ציבור. ובהתאם לכך, גם המחוקק הישראלי קבע שורה של עבירות פליליות, שהן ייחודיות רק למשרתי ציבור,
כגון האיסור הקבלת שוחד, האיסור לעשות שימוש לרע בכוח המשרה. העבירות האלה ודומות להן מבקשות להגן על אותו עיקרון קדוש של הנאמנות הציבורית. הן קובעות כי הפעלת הכוח השלטוני באופן לא ראוי עלולה לקבש עבירה פלילית ואף לגרור סנקציות פליליות. אבל לא זו בלבד. בתוך דברים אלה, בשורה של חוקים נקבעה הוראה מנהלית משלימה, לפיה יש לבחון את כשירותו המוסרית של נבחר הציבור שביצע מעשה פסול. כך למשל לפי החוק, הרשעת נבחר ציבור בביצוע עבירה שיש עם הקלון, יכולה בנסיבות מסוימות ללמד כי אותו נבחר ציבור מורשע אינו כשר מוסרית לשרת הציבור, ועל כן כהונתו תיפסק. דהיינו קבע המחוקק כי הזכות להיבחר יכולה לסגת במקרים מסוימים מפני החובה להגן על עקרון הנאמנות הציבורית. הנשיא שמגר הוסיף ולימדנו על כך כלל חשוב. התכלית שבבסיס ההליך הפלילי שונה מהתכלית שבבסיס הליך בחינת הכשרות המוסרית. מתוך כך במקרים מסוימים גם הרף הראייתי בין שני הליכים שונה. וכך קבע הנשיא שמגר בפסק דין שהוזכר קודם לכן, התנועה למען איכות השלטון בישראל עם ממשלת ישראל, כי במקרים מסוימים די בהגשת כתב אישום נגד נבחר ציבור, שר בממשלה, בגין עבירה שדבק בה קלון, כדי ללמד כי נבחר הציבור אינו כשר מוסרית לשרת את הציבור, וכמה החובה להפסיק את כהונתו לאלתר. לימים גם החוקק הישראלי קבע, באופן דומה, כי ההחלטה להגיש כתב אישום נגד ראש עיר עלולה להביא למגבלות על כהונתו, וזאת אף שראש עיר הוא נבחר ציבור. הוא נבחר הציבור היחיד שנבחר לידי הציבור בבחירה ישירה. לפני מספר חודשים ביקש בית המשפט העליון את עמדתי בשאלה קונקרטית ומעשית. עם הגשת כתב אישום נגד ראש הממשלה דאז, שוללת את סמכותו לכהן כראש ממשלה. זאת בדומה לדין החל כאמור על שרים. במענה לשאלה זו אמרתי לבית המשפט העליון כי בהינתן המצב החוקי, הגשת כתב האישום נגד ראש הממשלה דאז אינה שוללת האפשרות להטיל עליו ברכת הרכבת הממשלה, וכי מבחינה חוקית יכול לכהן כראש ממשלה. עמדתי זו התקבלה על ידי בית המשפט העליון. אך יחד עם זאת חשוב לומר כי אותו בית משפט עליון עמד בפסק דינו, ואני מצטט, על הצורך להסביר לעתיד לבוא בחקיקה מתאימה את הסוגיה הנוגעת להטלת מלאכת הרכבת הממשלה על חברי כנסת הנאשם בעבירות חמורות שיש עימן קלון. זאת על מנת ליתן ביטוי ועיגון משפטי להיבטים הציבוריים והערכיים של מעלה הסוגיה הזו, סוף ציטוט. ובימים האחרונים הגיש שר המשפטים הצעה לתיקון חוק היסוד, לפי מי שתלוי לגבי כתב אישום חמור לא יוכל להרכיב ממשלה. לפי העולה מהצעת החוק, התיקון אינו פרסונלי לכללי וצופה פני עתיד. זאת תוך הטלת סייגים ומנגנוני בקרה וביקורת מתאימים, בשים לב לעקרונות משטריים חשובים אחרים שחלים במדינה דמוקרטית. אני סבור כי התיקון המוצע לחוק היסוד אינו יוצר יש מאין, במובן זה שהוא הולך עקב בצד אגודל בטרם החקיקה ופסיקת בית המשפט העליון בכלל ופסיקתו של הנשיא שמגר בפרט שעוסקת בכשירות לתאונה ציבורית. מצוותו של הנשיא שמגר, הן בפסקי דינו והן בכתיבתו האקדמית, ישלנו לעשות כל שלאל ידינו להגן על הפעלת הכוח השלטוני בהגינות ולחזק את עקרון הנאמנות הציבורית. חוק המוצע מבקש ללכת בדרך זו ולהתאים את המצב המשפטי אחר לכשירות נבחרי ציבור אחרים גם ביחס לכשירות לכהן כראש ממשלה. יש בו לוודא כי הממלכתיות תגבר על כל אינטרס אישי. תודה רבה לכולם.